זה קמפיין מאוד בלתי שגרתי של עמותת הוד, הומואים דתיים שתלו שלטים על חפצים בשכונות חרדיות עם כיתוב לא מתאים. אתם רואים עץ, פרח על עץ, וכתוב שם, האם אתם רוצים שנהיה משהו שאנחנו לא, נכתב בשלטים, והם גם צילמו את התגובות, כך זה נראה. כן, אז אחד הדברים שהעמותה מתקוממת נגדם זה טיפולי המרה, זה נקרא. זו שיטה שבה לוקחים נערים הומואים שנחשדים במרכאות בהומוסקסואליות ומכניסים אותם לטיפול שנועד לשנות את נטייתם המינית. הלילה אנחנו זוכים לשיחה נדירה עם מי שעבר טיפול כזה, שמו א', הוא יהיה מטושטש מטעמים מובנים. א', שלום. אהלן גיא. תגיד, איך נראים הטיפולים האלו מבחינתך, מבפנים? במקרה שלי, אותי שלחו לטיפול פסיכולוגי. כן. שהפסיכולוג, אתה יודע, היה במטרה רק בעצם לשנות אותי, כאילו לעשות אותי מגיי לסטרייט. והפסיכולוג הזה הוא דתי היה? הוא היה דתי לאומי, כן. והוא שהוא פסיכולוג מוסמך, מאמין, ומספר לך שהוא יכול לשנות לך את הנטייה המינית. הוא מאמין ב100%, כאילו היה לי כל מיני ספקות, כי אני ידעתי שזה לא 100%, אבל הוא האמין ב100%. וחוץ מהטיפולים הפסיכולוגיים, מה כוללים שאר טיפולי המרה? יש כאלה מסעות לגבריות. מסעות. בעצם כל הגוף שבעצם מנחה אותך לאיזה טיפולים ללכת ולכל המסעות זה הצעת נפש. לוקחים אותך איזה כמה מספר ימים וממש מלמדים אותך איך להיות גבר. קצת מצחיק את זה, אבל... מה הם אומרים בדיוק? מלמדים אותך איך להיות גבר, מנסים כל מיני לדקות לך את המשיכה המינית לגברים. זה קצת מזכיר לי, אתה יודע, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל כמו שבשנות שפעם בארצות הברית, אז נגיד היו מביאים למישהו תמונה של גיי בעירום, והיום מביאים לו מכת חשמל, אז זה על אותו עיקרון. אני לא זוכר מילה במילה, כי אני מדבר איתך על היום אני בן 22, וזה היה בגיל 16, 15. אבל זה היה פשוט לדקות את היצר. כן. ואני יכול, אני כאילו כביכול, שאני קלטתי, שאני לאט לאט כאילו, אני נשאר בלי כלום, אז אני ברחתי, כי הבנתי, וזה טיפה קצת מאוחר. ובמבט לאחור, איך נראה לך הטיפול? נורא, בעיקר נורא, ואני יכול להגיד לך שגם מהטיפול הזה בעצם, אני חושב שיש לי צלקות. עד היום אני לוקח פסיכולוגים של שנים, שלא מצליחים ככה, לא מצליחים לתקן את מה שהיה. כן. תגיד, עד כמה זה נפוץ בחברה הדתית? תקשיב, אצל האוכלוסייה החילונית זה פחות מוכר, הארגון הזה הצעת נפש, אבל אצל האוכלוסייה הדתית זה מאוד נפוץ. אנשים מרגישים שזה או שחור או לבן, או שאני מת או שאני סטרייט. וזה מוביל אותך לעשות כל מיני דברים, כן, זה מוביל אותך לרצות בכל הכוח ללכת על זה. וזה אומר אם ללכת לוותר על מי שאתה, ללכת לטיפולים, המון. ואני מכיר גם, כאילו אני שמעתי מלא שבאמת התאבדו בישיבות דתיות שהם לא ידעו מה לעשות עם עצמם, הם ניסו ולא הלך להם. אוקיי, א', תודה רבה על ההצצה הזו ועל האומץ. תודה.